שמי שהוא בחלל שמכוון את כל הנתיבים, מדליק לנו אורות של כוכבים, בורא כל העולם, פותח את ידינו, נותן ברכה על פני האדמה, הוא המשיב לי את הנשמה, מלך העולם. הוא יודע כל נפש שומע בשקט תפילה, בן כמוהו עכשיו זה עוזר ערב טוב כאן קדוש. בעזר השם יתברך בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא וכל הקהל הקדוש שהגיע, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, מושב קדוש, אנחנו היום בשיעור המשך לשתי שיעורים קודמים שלי בנס ציונה ובבית שאן, שיעורים שבהם התחלתי את נושא החרטה מספר אורחות צדיקים שער ה-11, נושא מאוד חשוב, אולי אחד החשובים, באיך לעשות תשובה, באיך להתחרט על החטאים מול השם, איך חוזרים בתשובה, איך מתקרבים לקודש הבריחו, איך באמת עושים צעדים נכונים בשביל להיות בן טהור לאלוקים. אני רוצה שכולכם תשמעו שיעור שהוא מאוד חשוב לחיים, לאו דווקא גם בתשובה, בכלל בחיים עצמם. בנס ציונה מי שהיה, למדנו מה זה הערך של המילה חרטה, שנלמד ונדע כולנו מה זו חרטה. חרטה זה דבר שאדם חוזר בו ממה שהוא עשה, הוא מצטער על מה שהוא עשה. זה מילה חרטה. הערך של המילה חרטה זה שאני חוזר בי ממה שעשיתי, שאני מצטער על מה שעשיתי. אם הייתי חוזר שנייה אחת אחורה לפני שעשיתי את זה, לא הייתי עושה את זה. אני מתחרט על מה שעשיתי. ואומר אורחות צדיקים, זו מילה חשובה מאוד בעניין התשובה. זו הדרך הישרה לקדוש ברוך הוא בעניין התשובה. כולם פה רוצים שיסלחו להם. כולם פה רוצים שימחלו להם. כולם פה רוצים בינינו לבין עצמנו, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כולנו רוצים שיהיה לנו מחילה. אומר אורחות צדיקים, בשביל שימחלו לך, כדי שישכחו לך, כדי שימחקו לך, אתה צריך להתחרט. ומה היא חרטה? חרטה זה שאני חוזר בי ממה שעשיתי. שאני מצטער איך יכולתי לעשות. שאדם רוצה לדעת האם אני נחשב יהודי מתחרט, זה בשתי תנאים. אם יש לי צער על מה שעשיתי, והאם אני חוזר בי ממה שעשיתי. מה זה חוזר בי? אם תחזיר אותי רגע לפני המעשה, או הדיבור, או הריב שהיה, או הלכלוך שהתלכלך, או לא משנה מה היה. איך לדעת שאני מתחרט באמת? אם היית מחזיר אותי רגע לפני שזה קרה, אני לא חוזר על זה. זה חרטה. אומר אורחות צדיקים וממשיך, שכי מי שחטא ומתחרט, כאילו לא חטא. את זה גם הבאנו בשתי השיעורים. עד כדי כך זו מתנה החרטה, שאם אדם באמת מתחרט, אם באמת לאדם יש איזושהי הרגשה של וואלה, אני מתחרט, לא הייתי עושה את זה, אני ממש מצטער. אומר הקדוש ברוך הוא, מעומקה דליבה, אם אתה מתכוון לזה שאתה לא תחזור על זה, אם יהיה לך הזדמנות ואתה לא תחזור על זה, ואם אתה מצטער על מה שעשית, אני מוחק לך כאילו לא עשית. תבין, בן אדם עכשיו חס ושלום, לדוגמה, כן, לא רוצה להמשיך את שתי השיעורים, רוצה להמשיך אותם קדימה, לא לחזור עליהם. חס ושלום יושב פה אדם שילבה כסף בריבית, שזה מכה שאין כדוגמתה. זה עונש שספק אם אפשר לבוא עליו בתשובה. אבל אומרים רבותינו, ודאי שיש עליו תשובה. ועכשיו בן אדם יודע מה זה ריבית. יודע מה האבון של לקחת נשך ומרבית. והוא עכשיו בלב שלו אומר, איך אני יכולתי להביא למישהו 10,000 ולקחת לו 100 שקל על זה? איך יכולתי לקחת לו 100 שקל על 10,000? איך יכולתי? איך יכולתי לקחת לאח שלי ריבית? איך מכרתי לו כסף? במקום לתת לו 10,000 לעזור לו, הבאתי לו 10,000 ולקחתי כל חודש על זה רווח.
ועל זה אומרת הגמרא, לא קם בתחיית המתים, אין לו חלק באלוקי ישראל, קובר בניו בחייו, נכסיו מתמוטטים, רואה את בניו ופתאום מבין את זה, והלב שלו מתכווץ, הוא אומר, איך יכולתי להלוות בריבית? ועכשיו בא, הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, אם עכשיו הייתי מחזיר אותך רגע לפני שהלווית לו, היית מלווה לו? לא, מה פתאום? בטוח לא, ואתה מצטער מאוד. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוחק לך, כאילו לא הלווית אף פעם. תבינו, זה מתנה שאין כמוה בעולם. יכול לשבת פה בחור שחס ושלום אי פעם הרס משפחה. והיום הוא יושב ובוכה, איך יכולתי להרוס משפחה? איך יכולתי לעבור על עוון פגם מסוים שקח אותי בדעת שלי היום, במוח שלי היום, בהבנה שלי היום? אם אתה לוקח אותי אחורה, לא הייתי עושה את זה. בחיים לא. הייתי חותך את עצמי, הורג את עצמי, חונק את עצמי, לא עושה את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עד כדי כך מתחרט? כאילו לא עשית. אומר אורחות צדיקים, החטא שחטא ומצטער עליו כאילו לא חטא, והרי שאי אפשר לשוב בלא חרטה, כי לעולם לא יתכפרו עוונותיו אם אינו מתחרט עליהם. אם אני לא מתחרט על מה שעשיתי, אז איך יתכפרו העוונות שלי? אם אני בא אליך ואומר לך, אתה יודע מה, פגעתי בך אתמול, אני מצטער. אני יותר לא אחזור על זה, אתה מוכל לי? אתה יהודי טוב, אתה מוכל. על אחת כמה וכמה, הקדוש ברוך הוא על רחום וחנון. אבל אני בא אליך אחרי שבועיים שהרבצתי לך, או פגעתי בך, ואני אומר לך, מה קורה? אתה אומר לי, מה קורה? אני יודע מה, אני אומר, עזב אותך, אשכח מה שהיה, אם זה יחזור פעם, אני אפרק אותך, זה... זה היה, אני אפרק אותך, זה היה. אתה אומר לי, מה זה, אתה לא מתחרט? לא מתחרט, אבל עזוב, מתחילים דף חדש. לא עזוב אותך, לא מתחרט. אלא הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להתחיל דף חדש ואתה לא מתחרט? מה אתה משוגע? איך אני אמחל לך? עד כדי כך שאומר אורחות צדיקים, אם אינו מתחרט עליהם, גם התפילה אינה מקובלת זולת החרטה. אם אדם בא ולא מתחרט על מה שהוא עשה, הקדוש ברוך הוא לא שומע את מה שהוא רוצה ממנו. אנשים שואלים אותי, למה אלוקים לא שומע את התפילה שלי? כמה אומרים לי אנשים, אני נמצא בבית חולים עם יקירי, ואני מתפלל על אהובי, ואני מתפללת על ילדיי, והאלוקים לא שומע אותי. ואני בא לי להקריא לה את הקוביה הקטנה הזאת ולהגיד לצדיקה, את מתחרטת על המעשים, תבינו. אם אדם עושה טעות, בשפה בחוץ מה אומרים? משלם עליה. יש אדם עושה טעות ולא משלם? לא קיים, בסוף משלם, נכון? עכשיו בשביל לא לשלם עליה, צריך להתחרט עליה, נכון? צריך למחוק אותה, כאילו לא הייתה, נכון? זאת אומרת, אם לא התחרטנו, היא לא נמחקה. ואם לא נמחקה, היא עדיין קיימת. ואם היא קיימת, איך אתה מבקש ממני עכשיו בקשה שאתה חייב לי? זה כמו עכשיו, אני חייב לך 200,000. אני חייב לך 200,000. ואתה אומר לי, בא לך להחזיר לי? אני אומר לך, לא בא לי להחזיר. סבבה, הבנתי. אחרי זה אני אומר לך, עוד רק שבא לי להחזיר לך, תביא לי עוד 100. אתה תביא לי? לא תביא לי. ורק אם אני אגיד לך שאני מת להחזיר לך, הלוואי היה לי, ואני גם מצב שאני צריך עוד עזרה, אתה יכול לעזור לי? אולי תעזור לי. אם אני אחזיר לך ואצטרך עוד פעם, ודאי שתעזור לי. אבל אם אני אגיד לך, שמע, להחזיר לך, אני לא מחזיר לך. מה שאני חייב לך, אני חייב לך. רק מה, לחוב שאני חייב לך, תוסיף עוד 100,000 לחוב, תביא לי. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה לא מתחרט, אומר אורחות צדיקים, אם אתה לא מתחרט על האבונות שלך, גם התפילה אינה מקובלת זולת החרטה. כי איך יאמר, סלח לנו אבינו כי חטאנו. כולם מתפללים פה ברוך השם, רובכם מתפללים פה. מה אנחנו מתפללים? סלח לנו אבינו כי חטאנו. מכל לנו כי פשענו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה שנשמע אותך? בוא, בקש סליחה. בקש סליחה על החטאים שלך. בקש ממני, אבא, איך יכולתי לחטוא לצייר אותך? אחרי שאתה תבקש סליחה על זה שציירת אותי, ועל זה שהעלבת אותי, ועל זה שפגעת בי, וחיללת את שמי, אז קודם כל אני מבין שאתה מצטער מולי, אתה מתנקה מולי. ואחרי שאני מבין שאתה מתחרט מאוד מאוד, אני גם מוחק לך. ואחרי שאני מוחק לך ואני ואתה נקיים, בקש ממני. יש הרבה שואלים אותי, רבנו, מה? אני מתפלל כבר 3 שנים. אלוקים לא שומע אותי. 3 שנים והקדוש ברוך הוא לא שומע אותי.
ואני אומר, ייתכן שהסיבה שאלוקים לא שומע, זה כי יש לנו חוב מולו שעוד לא סגרנו. אלוקים לא אומר, תביא לי עכשיו סכום של כסף, תפקיד לי. אלוקים אומר דבר אחד אני רוצה, תפקיד את הלב שלך להתחרט על מה שעשית מולי. שתבינו, הרי כתוב אי אפשר לשוב בלא חרטה. כי לעולם לא יתחפרו עוונותיו אם אינו מתחרט עליהם. רבותיי, שתדעו לכם, הרבה אנשים מבקשים, אני בחורים צעירים, וזה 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 נס. בדור שלנו הפרוץ, בדור שלנו ממש מתונף, דור פתוח, מתירני, שהכל אפשרי, שלהשיג את העבירה זה בהישג יד, זה בטלפון, בשיחה, בשנייה אחת. אנשים באים ואומרים לי, רבנו, יש לי בקשה אחת, לא הרבה, מה? אני רוצה לחזור בתשובה. אני רוצה להתקרב למי שאמר והיה עולם, אני רוצה להתקרב לזה שבסוף ייקח אותי מכאן. אני רוצה להתקרב, רבנו. לפעמים אני רואה נשים שלוש, ארבע שנים בתשובה, אתה רואה שלא זזה רוורס. הם נותנים גז על ניוטרל. אומר אורחות צדיקים, אחד הסיבות לזה, זה שאדם שם כיפה, זקן אולי, אבל הוא לא מתחרט על המעשים שלו. ואם הוא לא מתחרט, אין לו כפרה על האבונות שלו. ואם אין לו כפרה על האבונות והוא עדיין במינוס אל השם, איך השם משפט התפילה שלו? אתם יודעים, יש בחור מסוים, אני לא אגיד את שמו, חס שלום, שהוא עשה מעשים רעים. עשה מעשים מאוד רעים. מאוד מאוד רעים. ואחרי שהוא עשה מעשים רעים, הוא שם כיפה על הראש. לשים כיפה על הראש דבר יפה, נכון? הוא הולך לתפילה של שחרית, זה יפה? עושה מנחה וערבית סמוך, יפה? שומר שבת, זה דבר יפה? בן פורת יוסף, נכון? הוא גם ברוך השם קיבל עצמו אחרי השיעורים שלי לשמור על הברית, זה יפה? יפה? ולא פחות, הוא הוסיף על עצמו גם להתלבש עכשיו שחור לבן. יפה? נגיד שזה יפה. הוא נפגש עם החבר'ה שלו הקרובים, ואיזה אחד אומר לו, פלוני? אומר לו, מה נשמה? אומר לו, וואלה, אני רואה אותך עכשיו שחור לבן עם הכיפה והזקן, אלא, אני לא מזהה אותך. כן, השתננו, חזרתי בתשובה, ברוך השם. אומר לו, ואיך, איך התשובה, כיף לך? אומר לו, כן, מצוין, וזה. אומר לו, אתה לא מתגעגע לימים של אז, אתה יודע, לעוף באוויר? אתה לא מתגעגע לזאתי וזאתי, ועם האי שם ועם זאתי, אתה לא מתגעגע? אומר לו, שמע, היה כיף, היה כיף. אומר לו, מה זה היה כיף? מה זה? תענוגות, מה זה כיף? אומרת, אתה, איזה תענוג היה, אה? אז הוא ככה פותח לו את האייפון, מראה לו תמונה מלפני 4 שנים באייפון 6S. אומר לו, אתה רואה אותי ואותך? תראה איזה יפים היינו. תראה איזה מאושרים היינו. מסתכל, אומר, פש, איזה ימים, אה? פש, איזה ימים. יוזל לו ריר. ואז אומר, אתה זוכר את הערב הזה בתמונה? מה היה פה, באמא שלך? באמא שלך, אמא, כמו טמבל. באמא שלך, מה היה? מה היה? זוכר? אומר לו, כן, זוכר. זוכר את זו, זוכר. זוכר, זוכר. מה זה זוכר? אבל גם זוכר את הקעקוע. אומר, הקדוש ברוך הוא, אתה לא חוזר בתשובה, אתה חרת. אין לך חרתה, יש לך חרת. ואחד כמוך שמתענג על העבירות שלו בעבר, אחד כמוך שכיף לו מהעבר, אחד כמוך שנהנה מזה שהוא צייר את השם, זה סימן שאתה לא התחרטת מול השם. ואם לא התחרטת, איך הקדוש ברוך הוא ישמע את מה שעכשיו ממנו ביקשת? אומר אורחות צדיקים, כשאינו מתחרט על חטאיו, למה הדבר דומה? הדבר דומה למלך שעבדו סרח עליו. הוא מבקש מחילה מאת המלך. היה לך איזה מעביד? אדם שהוא הבוס שלך, ואתה בגעת בו. אחרי שבגעת בו, אומר אורחות צדיקים, אם העבד אינו מתחרט בליבו וחוזר, ועושה הסירחון בכל יום, יכעס עליו המלך ביותר. המלך, המעביד תפס אותך, בוגד, גונב. שקר, תחמן. ואתה במקום לבוא להתחרט, מה אתה עושה? אתה חוזר לעבודה וממשיך לגנוב. מה הבוס יעשה? ישנא אותך, יכעס עליך יותר, או ש... מה אתה חושב? אתמול בעבודה, במקום לצאת ב-4, יצאת ב-2. שעתיים גזלת.
יום אחרי הוא בא, חוזר לרעה, הוא באחד יוצא מהעבודה. מדפיס כרטיס של ארבע, קומבינה. עכשיו אתה מת להגיד לו משהו, אתה בא, יום אחרי הוא יוצא כבר בשעה 12:30. עכשיו הבוס מה קורה לו? הוא כועס עליך יותר מאתמול שלשום או ש... מה אתה חושב? או שאתם בתורה, אנשים כאלה טובים, אתם אומרים יאללה, יצא, יצא, אין דבר, נו, אה? אה? כועס. אומר אורחות צדיקים, אם העבד אינו מתחרט בליבו ועושה עשרון כל יום, יכעס עליו המלך ביותר. וכן מי שגזל הבריות ובא בכל יום לבקש מהמלך סליחה שימחה לו, וחוזר וגוזל, וחוזר וגוזל, אין ספק שזה הגזלן מרבה עליו את הרוגז. אתה כל יום בא, עושה טעות, אתה אומר, אני לא, סליחה, עזוב, אני לא, זה קרה, מעדתי. וביום השני אתה בא בכוונה, אתה עושה פעם את הטעות. אם אתה עושה פעם בכוונה, עבור פעם בכוונה, עבור פעם בכוונה, ומבקש סליחה, עבור פעם בכוונה, סימן שאתה לא התחרטת. כי מה אמרנו, מה זה חרטה? חוזר בי, מצטער, לא חוזר על הטעות שלי, ופה אתה חוזר בכוונה. מה יקרה למלך? יצטער ממך ויתרגז עליך יותר. אומר, וכך הקדוש ברוך הוא, שאדם בא אליו ומשקר אותו, וגונב אותו, וגוזל ממנו, ואינו מתחרט, הקדוש ברוך הוא מצטער ממנו יותר ביותר. קל קדוש. אומר אורחות צדיקים, לכן צריך להתחרט ולהתפלל ויתוודה, ויחשוב שלא יעשה עוד כזה. ואז יהיה תפילתו מקובלת, לפני כל תפילה. וזה נושא השיעור שלנו ככה היום. הכי חשוב שתדעו ככה. כולנו פה צריכים... כולם פה צריכים להיות עם תפילה בפה. הפה נועד להתפלל. יש מדרש, מדרש תנחומה אומר, שאין אדם אפילו רחוק, ואם קרוב הוא, שאין הקדוש ברוך הוא קורא לו לקרוא לו. משמע, כל אחד מאיתנו בחיים יום אחד יזעק להשם. כל אחד. זה גמרא, זה מדרש שבו הקדוש ברוך הוא מבטיח. ומי לא יזעק אליי? כך אדם רחוק, טייס, קרב, רחוק. רגע לפני שיש לו כבר 3 שניות אחרונות, קבל את הטיל במטוס, חס שלום, שכל חיילים נחזור הביתה לשלום, אמן. הדבר הראשון והאחרון שהוא עושה זה צועק, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. לא יודע אם מכם מכיר את הפיצוץ שהיה בחולון ברכב, לא יודע אם מכם מכיר. הורידו איזה עבריין בחולון, פירקו לו את הרכב בפיצוץ, אולי חלקכם רע, חלקכם לא, מתוך הלהבות, מתוך הרכב, הוא צעק את הפסוק, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כך כל פה, כך כל יהודי פה. הבן שלו נפצע, אבא שלו חלה, לבן שלו גילו איזה משהו, לאמא שלו גילו איזה משהו, אח שלו נפטר, כל אחד והצרה שלו. כל אחד מאיתנו פה יש לו תפילה לקדוש ברוך הוא. כל אחד פה תמיד מבקש משהו מהשם יתברך. כל אחד פה זקוק לרחמי שמיים. כל אחד זקוק שאבא שבשמיים ישמע תפילתו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים שאני אשמע אתכם? קחו את האורחות צדיקים הזה. לפני שאתה, לכן, יתחרט ויתפלל ויתוודה ויחשוב שלא יעשה עוד כזה, ואז יהיה תפילתו מקובלת. אתה רוצה שאני אשמע אותך? אתה רוצה שאני אאזין לך? אתה רוצה שאני אקשים לך את משאלות דיבך? אתה רוצה שאני אפתור לך את הבעיה שלך? אתה רוצה שאני אשמע את התפילה שלך, את הבקשה שלך? קודם כל תתחרט מולי בלב שלם. ותגיד, אבא, אני יודע שחטאתי. אני גם יודע במה חטאתי. אני גם יודע במה נפלתי. אני גם יודע באיזה יום נפלתי ובאיזה שעה. ואני יודע שהמעשה שעשיתי, אבא, מכעיס אותך ומכאיב לך. ואתה לא יודע כמה אני מצטער על זה, אבא. אתה לא יודע כמה אני מתחרט על זה. אתה לא יודע כמה צער יש לי. איך יכולתי לעשות את הדבר הזה? לפעמים אני פוגש בנות צדיקות, בן פורת יוסף. בן פורת יוסף, חוזרות בתשובה שנה, שנתיים, שלוש. אתה שומע מה הן מספרות לך, אתה נחרד.
והיא תמיד שואלת את השאלה, את מתחרטת על מה שעשית? את מתחרטת על המקומות שהיית? תגידי לי את האמת, יש לך צער גדול על מה שעשית? היא לפעמים לא מבינה מה היא עשתה, היא לא יודעת שזה לא בסדר. את מתחרטת? מבינה שכל רגע שאת יוצאת למקום שהוא מעורב, הקדוש ברוך הוא בוכה? כל רגע שחס שלום רואים אותך רוקדת, חס שלום הקדוש ברוך הוא בוכה? אלוקים של... האלוקים שלנו שונא זימהו. מבינה שכל פעם שראו אותך חס ושלום שיקורה, צחקו עלייך, ביזו אותך, ירדו עלייך, הסתלבטו עלייך, זלזלו בך. אז מי שאת מסכנה, מסכן מי שיצר אותך, מסכן אותו אבא שמתבזה שזו הבת שלו. את מבינה שציירת את אבא שבשמיים? את מבינה שהמקומות שהיית בהם, הבגד ים שלבשת בים מול 10,000 איש, מבינה כמה בורא עולם בכה באותה שבת? את מבינה בשלושה ימים באלת בבריכה, עם הזוקוני והבוקוני והביקיני, יודעת כמה בורא עולם מצטער? אז מי שהם צחקו עלייך, שהם זלזלו בגוף שלך, שהם לא העריכו אותך, שהיית זולה בפניהם. את יודעת כמה אלוקים מצטער? הבת שלי! את מתחרטת על זה? שהביטו בך בעיניים לא צנועות? שהסתכלו עליך בעיניים פרוצות וזולות? ושמי שהתבזה בזה זה אבא שיצר אותך? חומר ביד היוצר אנחנו. היא לפעמים לא מודעת לזה, מה עד כדי כך? אומר הקדוש ברוך הוא, אחת כזאת יכולה להיות עם כיסוי ולהיות פליסה ונעלי בובה והכל, אבל היא לא מתחרטת על המעשים שלה. היא לא באה ומצטערת עליהם. אני רוצה לשמוע אותה, אני אוהב את השינוי שלה, אבל אני רוצה שינוי שבלב. הייתה לי בחורה בת 26 שמגיל 17 עושה שטויות, 9 שנים נמצאת בציאתומה שבחיים. בגיל 26, לפני 5 שנים, התחיל לחזור בתשובה. לפני כמה חודשים אני ראיתי אותה. דיברה איתי, הייתי עם העוזר שלי. היא אמרה לי, הרב רוצה שתדע דבר אחד. גם אם אני אשאר רווקה כל החיים שלי, גם אשאר לבד בודדה, ומללה מתוסכלת כמו כלבה, גם אם אני אשאר בלי אהבה, גם אם אני אהיה ללא ילדים, אני יודע שאני אקרה, גם אם אף גבר לא ירצה אותי, גם אם אני לא יודעת מה יצרה יקפוץ עליי, אני אומרת לך הרב, אני אחורה לא חוזרת. ברוך השם, בן פורת יוסף, יצאתי מנס ציונה והתבשרתי שבעוד 3 חודשים מתחתנת. בגיל 31, בעזרת השם, היא מתחתנת בעוד 3 חודשים. אמרתי, לא יכול להיות שאם היא כל כך מצטערת, היא כל כך מתחרטת, הקדוש ברוך הוא לא ישמע אותה. אבל היא כנראה התחרטה באמת. כנראה על הניסיון לחזור אחורה, והיא אמרה, בורא עולם, אני יש לי חרטה אמיתית, לא משנה מה יהיה, אני אחורה לא חוזרת. אומר הקדוש ברוך הוא, אחד כמוך, עכשיו תבקשי ממני, תנסי אותי, אם אני תפילה שלך אני לא שומע. רבותיי, חרטה זה שלב ראשון בתשובה. מי שיפתח רבנו יונה זה שלב ראשון בלהתקרב להשם יתברך. אבא, אני קודם כל מתחרט איך פגמתי. אבא, איך עשיתי את זה? אבא, כי אני זוכר מה עשיתי, אני מצטער על זה. דבר דבר, אני רוצה להזכיר לך שאני זוכר, ואני גם מצטער. אבל אם תחזיר אותי אחורה, אבא, אני לא חוזר לשם. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו תבקש ממני. עכשיו תנסה אותי, אני שלך. אבל אם אתה חוזר, חוזר. משחק או אתה חוזר? מה אתה חושב? ואתה לא מצטער? החזרה שלך עוד תחזיר אותך לאן שבאת. כי אתה לא חוזר בך. קהל קדוש, לסיכום 3 השיעורים. חרטה היא דבר שכולנו חייבים בו. בין בינינו לבין בני האדם שמולנו,
ועל אחת כמה וכמה בינינו לבין הקודש הבריחו, שהוא היחיד שמקבל תשובתנו, ובשביל למחול לנו על עוונותינו, אנחנו צריכים בחרטה גמורה שבליבנו. הלאה. האם יש חרטה שהיא לא טובה? בואו נשמע אתכם. האם יש דבר כזה שאני מתחרט וזה לא טוב? האם יש דבר שאדם מתחרט עליו וזה לא טוב? יש דבר כזה? שדה עוזיהו, עד עכשיו למדנו כמה מידת החרטה היא מידה ענקית וגדולה. וצריך לדעת שבכל מידה יש טוב ורע. כעס זה דבר שאסור לכעוס, אבל כעס הפנים מותר ולפעמים גם צריך. מלבד בשבת קודש, לא ניכנס לזה. האם יש חרטה שאני מתחרט עליה ואני אענש על זה? שהיא לא טובה? חצי שעה מדברים רק על החרטה עכשיו. האם יש חרטה שהיא לא טובה? אומר האורחות צדיקים, אבל העושה טובה, הוא מתחרט. זאת מידה רעה. לכן צריך שתיזהר שלא תתחרט על הטובות, שלא תאבד שכרך. אומר אורחות צדיקים, אומרת הגמרא, איך מזהים ביהודי שיש בו סממנים לא יהודים? אומרת הגמרא, הנותן צדקה ומבקש בחזרה אותה. יש בדבר הזה פסול ספק יהודי באותו בן אדם. אבל פה מרוחות צדיקים, העושה טובה, הוא מתחרט עליה. עכשיו עשיתי לחבר טובה, עזרתי לו במשך 3 שנים. עוזר לו ועוזר לו ועוזר לו ועוזר לו ונותן לו. ועוזר לו ומביא לו ממה שאין לי, ממה שיש לי, ממה שלא היה לי, ממה שלא נדמה לי שהיה לי. ואני עושה לו ועושה לו ועושה לו. ויום אחד, כמו כמעט רוב העולם, כמעט כולם כפויי טובה, מכניסים סכין בלב למי שעשה להם את הכי טובה, ואחד כזה לא תמור שרה מביתו, אחד כזה שהוא כפוי טובה, הוא נקרא בספר הקדוש, ביאור מתוק מדבש, הוא נקרא פרא אדם. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה, אז אתה טוב 3 שנים. רק טוב, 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 טוב. ויום אחד החלטת, אני לא יכול, לא, אין, די עם הטוב. בן אדם הזה לא טוב, אני לא רוצה טוב לעשות, די. אני לא מתחרט, פשוט לא רוצה להמשיך עם הטוב. לא מגיע לו. ואתה שומע שהלא מגיע לו זה מלכלך. דבר עליך. כי עזבת, נטשת אותו. אז הוא מתלכלך עליך. וזה אותך. מתלכלך עליך. אומר אורחות צדיקים, יש לך פה 2 אפשרויות, 2 נתיבים. אתה יכול להיפגע, להגיד מה שעשיתי לשם שמיים. או להגיד, תראה מה זה. כל מה שעשיתי לו אני מתחרט. חבל עשיתי לו. זה אפשרות? זה אפשרות? בואו תבינו היום. מי שעשה טובה, קיבל עליה רע, לא משנה מה קיבל עליה. ביזו, רמסו, הפכו עליך את הטובה שאתה רע. אתה יודע שעשית טובה. אומר אורחות צדיקים, אם אתה מצטער, אם אתה מתחרט על הטוב שעשית, תדע לך. אומר אורחות צדיקים, אתה יש בך מידה רעה. מה המידה הרעה שלך? שאתה מתחרט על זה שעשית טובה. ועל זה שעשית טובה ואתה מתחרט עליה, כאילו לא עשית טובה. אין לך שכר עליה. אתה יכול להיפגע. אתה יכול להצטער. אתה יכול להיות בצער. אומר אורחות צדיקים, עדיין, הטובה שעשית היא טובה שלך. אבל אם התחרטת על מה שעשית, עצם זה שהתחרטת על זה שעשית, נחשב לך שלא עשית. יש אנשים עולים לשמיים, ככה כותב אחד מספרי הקבלה, מגיעים עם 1,000,000 פעם שעזרו לאנשים. והוא מהטבע שלו שהוא עזר, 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 אם פגעו בו, למה עזרתי, מה... מגיע לשמיים, אין לו שכר על כל העזרה שלו. כאילו הוא לא עזר. למה? כי הוא הצטער על הטובה שהוא עשה. רבותיי, שדה עוזיהו, עשיתם טובה לבן אדם? עשיתם טוב? עזרתם לו?
נתתם לו עזר? בממון, באוזן, בלב, בזמן. הוא פגע בכם? זה הגיוני שזה יקרה. גם איש שלומי, אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, גדיל עליי עקב. המלשינים הכי גדולים, הידי מדינה הכי מסוכנים, זה אלה שהאכלת אותם בבית שלך, זה אלה ששמחת עליהם, זה אלה שהאמנת בהם, אלה שפתחת את הדלת של הבית, את הדלת של החדר, את המיטה המוצעת, את הקרית החמה, את המזגן המקרר, את המקרר הפתוח עם האוכל, את הלב שפתחת. אומרת התורה, זה האדם הכי מסוכן שיש לך. זה אויבי איש אנשי ביתו. זה יהיה האויב הכי גדול שלך. זה יום אחד בבית משפט שיפתח הדלת, מי שיכנס בתורת מדינה זה לא אחר, זה הוא. ההוא שאכלת אותו. הוא יזרוק עליך נעל הראש. עכשיו יש לך שתי אפשרויות. או אתה מתחרט, או אתה אומר מאת השם. זה כתוב בתורה ולא הקשבתי. חשבתי שאני חכם ממי שברא העולם. אלוקים הזהיר אותי. ככל שתעשה יותר טוב, כך תקבל יותר רע מאותו אחד. ואתה עכשיו מצטער? הפסדת את הטוב שעשית לו. יכולת להגיד, אבא, זה ממך. זה כי לא הקשבתי לך. כי שמחתי ובטחתי בשר ודם ולא בבורא העולם. הרי הקדוש ברוך הוא, על השכר שלך, על הטובה שלך, היית יכול לקבל שכר. אבל כי הצטערת, איבדת אותה. חזק, אה? עשית טוב, אל תתחרט. אף אחד לא ביקש שתמשיך לעשות טוב? אף אחד לא הכריח אותך להמשיך לעשות טוב? אף אחד גם לא אמר לך שמה שהוא עשה זה בסדר? רק אתה אל תתחרט על הטוב שעשית. אם נתת לעני צדקה, ואחרי זמן איך יסחה, ייזהר בך שלא תתחרט על הטובות שעשית לו. כי כיוון שהייתה כוונתך בעת הנתינה לשם שמיים, הנה שכרך שמור לך. בא עכשיו אני, הושיט היד, אמר, אני, יש לי בעיה, אני חייב עזרה. אתה ריחמת עליו. אני אומר, אתה מכיר אותו? אתה מכיר אותו? לא. מה אתה, מה קרה לך? נכנס לך רחמים עליו, נכון? אז מה אמרת? בן של השם, הבריאה האלוקית, כואב לי עליו, כך מאיה. אחרי שלי ארבעה מאחר, רק 100. זהו. ראיתי את החבילה המזומן שיש לך בכיס. מה, אי אפשר לתת עוד איזה 100? אתה אומר לו, מה, אין שלך עליי? ואז אתה יודע, הוא כזה אומר לך, טוב, מה, אם זה מה שאתה נותן, כאילו, ואתה מתקמצן, בסדר. ואתה כזה לוחץ על השלט של האוטו, ואתה פותח כזה, אה? מרסדס M63, ספורט, 1,000,000 שקל, מינימום על הכביש, חתך נמוך, 21 ג'אנטים, 17 צילינדרים, 600 כוחות סוס, 400 כוחות פרה, 300 כוחות כלב, הוא ברץ אליך, אומר לך, בנץ! אומר לו, מי בנץ? אומר לו, מרצדס. אומר לך, בנצי! אומר לו, כן, מאמי. אולי כבודו ירשום לי צ'ק? איזה צ'ק? איזה צ'ק, יפה, ככה עם, אתה יודע, עם ככה, כפרה עליך, מה, תראה בן פורט, מי שעושה על 1,000,000 שקל אוטו, ואחד לשלוש דלק, לחיצה שלך זה 200 שקל, לא תוציא לי איזה ככה על פייה. אתה אומר לו, יחצוף, תן את המאה בחזרה, תן לי החצפן. אומר לך, אתה אומר לו, את המאה בחזרה, יחצוף. לא אומר לך, עזוב, עזוב, אני לא רוצה כלום, ביי. אתה אומר לו, שום, ביי. אתה מתחרט על המאה, בין לקחת, בין השארת. אומר הקדוש ברוך הוא, המאה שנתת לו, זה אבון חמור. אין לך שכר במאה. אתה התחרטת על מה שנתת. כאילו לא נתת.
מה, אני פעם מישהי פתחתי דלת, הייתי קניון לב חדרה, באבונותיי. יום שישי הייתי נוסע לשתות קפה שם בקניון. זה היה יריק בא לעבור עם פספסים, לא יצאת על ידי חובת עונג שבת. היום אחד פתחתי חלון, באה לי מישהי, אמרה לי אפשר צדקה, נתתי לה שקל. הייתי על BMW M5. היי, ברוך השם, לפי מכוניות כל הזמן מה יש לאנשים. לא פריירית, לקחה את השקל, עשתה לי ככה, תו. אז בואו, לא ספק כמעט נגחתי בה, אבל לא משנה. רק עכשיו הבנתי שהשקל שהבאתי לה, לא עלה לי בשכר. אם הייתי אומר לה, בסדר, השם ברך אותך, תעתי לך, אני יודע, עכשיו אני יודע שהיא נוחלת. אבל כתוב, ידענו את זה בתור אנשים מהבית, חילונים, כתוב מי שפושט יד לצדקה, תן לו. עכשיו היא הייתה נכנסת לאוטו יותר יפה משלי. כן, השקל שלי, זה היה חלק מה... כלום, כלום. ספק אם לא הייתה מלווה בכסף בריבית. אבל נתתי לה. גם פה נתת לה. רבותיי, שתדעו לכם, בא אני, אתם יודעים שהוא לא אני הגון. גנב! מה זה גנב? גנב בן גנב, כל המשפחה שלו גנבים. ואתה יודע שהוא גנב! אתה יודע, זה המציא את המילה גנב! זה, עליו בתורה כתוב לא תגנוב! זה בזכותו! אתה יודע שהוא, יש רוחל ויש נוחל! זה נוחל! זה נולד עם המילה שמוליק הנוחל. לא יודע שיש פה שלום שמוליק, לא תפוגו. אוי, זה אמר לי שמוליק אותו. לא גמר לו, שמוליקון! ואתה יודע שהוא נויכל! הוא בא, יש לך... אין לי... אומר, תן לו 30 אגורות. אל תשלח את היד שלו ריקה. בסדר? קהל קדוש, אז מה למדנו? למדנו מה זו חרטה? שהחרטה זה צעד ראשון בתשובה. למדנו שמי שמתחרט באמת ולא חוזר בו, וחוזר בו מחילה, מי שמתחרט וחוזר בו, אז הקדוש ברוך הוא מוחק לו את מה שהוא התחרט כאילו הוא לא עשה את החטא. ואז למדנו שבלי לבקש מחילה מהשם וחרטה, לא תתקבל התפילה. והמשכנו ונתנו משל שמביא אורחות צדיקים על חרטה, ואז המשכנו ולמדנו עכשיו שמה החרטה הגרועה? שאדם מתחרט על מה? על? על טובה שהוא עשה. שדה עוזיהו. אני יש לי שאלה אליכם. אמיתי, ככה לסיום השיעור. אמיתי. פעם, אני לא יודע כמה אתם יודעים, אצל בן אדם מילה, זו הייתה מילה. אני אספר לכם משהו ככה מקרוב, שככה תדעו את זה. היום אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה מילה זו מילה. היום אין דבר כזה כבר מילה זו מילה. היום בן אדם נותן מילה לבן אדם, ערב לפני סגירת הקלפיות, חוזר בו משאיר אותו לבד. כן? אין היום מילה. אני חוויתי את הדבר הזה לפני, אני אגיד לכם, לפני 13 שנים, פלוס מינוס, אל תפסו אותי במילה, 12-13 שנים אחורה חוויתי את זה על בשרי. לא אשכח את זה מימיי, בכיתי בשבילו כי זה חבר שלי. היו ימים של עומר, אם אני לא טועה, זה ימים שאי אפשר לחתום עליהם חוזה. עכשיו גם חילונים רחוקים, יש איזה כבוד לתורה, שהוא לא יודע מאיפה זה בא לו. הוא אומר לך, שמע, עם כל מה שאני רחוק, זה ימים שלא חותמים בהם חוזה. נכון? מכירים חילונים כאלה? הוא אומר לך, אני, נכון, חילוני, חלל שבת, הכל, אבל חוזה לא בימים האלה. אלי אוחנה, ואני, אני מטורף עליו, אוהב אותו, לא מתבייש. אלי זה אח. אלי, אהוב ליבי. ולפני 13 שנה, אחרי שאלי עזב בבושת פנים את בית ירושלים, עם כל הסיפור של גיידמק, אחרי שנה או שנתיים, ארקדי גיידמק רצה להחזיר את אלי אוחנה לבית ירושלים. והוא סגר איתו בעל פה, ואמר לו, אלי, אני בימים כאלה לא סוגר חוזה.
בוא בעזרת השם, עוד יומיים יגמרו הימים של הימים שאסור לחתום בהם חוזה, נסגור חוזה. ייגמר מאותו הזה על"ג בעומר, ייגמר על"ג בעומר, נעשה חוזה. היה להם חוזה בעל פה על סכום, על מחיר, על כמה שנים, תקציב, הכל. ואלי אמר, ארקדי, מילה שלו, זה מילה, אני סומך עליו, חלס. היה אצלו בקיסריה, שכונה מספר 5. הבן אדם היה אז ברמה ששבר כמה בתים מסביב, ובנה בית אחד באמצע, לא רצה שכנים קרובים. יצא אלי מארקדי, באותם זמנים, יש להם חוזה בעל פה, אלי סגור בבית ירושלים. כל העיתונאים, כולם כבר הפיצו, אלי אוחנה חוזר לביתר, החלוץ האגדי, מאמן, זה חוזר ביתר. עברו יומיים לחתום חוזה, ארקדי ביטל את אותו חוזה. אלי אמר לו, איך אתה עושה את זה? אמר לו, אני החלטתי שאתה לא חוזר לביתר ירושלים. כל עוד אני פה, אתה לא חוזר. לא אשכח את השיחה שלי עם אלי באותו לילה. אמר לי, תראה מה זה, פעם מילה הייתה מילה. היום מילה זה לא מילה, אמר לי. אמר לי, רוני, נחזבה כזאת, לא, לא, לא קיבלתי בחיים שלי. ואני זוכר, אני הייתי רחוק מהתורה. אבל הייתי הולך לשיעורים קבוע של הרב ליאור כחלון, אצלנו בחדרה. הייתי הולך, הייתי אוהב ללכת עם אחי, היה לוקח אותי. צדיק. כפרה עליו, הרב ליאור זה קודש קודשי. ופעם אחד הרב ליאור אמר בשיעור שלו משפט שלא שכחתי בתור אדם שבא פעם בשבוע, סתם לשמוע שיעור תורה. גם אם אלי הייתי אצל הרב ליאור. תוך חילונית, הבאתי את אלי לרב ליאור. הרב ליאור זה כולו יראת שמיים, כולו מידות. מידות מהלכות על שתי רגליים. זה הרב ליאור. הרב ליאור אמר שיש גמרא, אני לא זוכר אותה, אמר שיש גמרא שאומרת שאדם שאיבד את המילה שלו מול בן אדם, המילה שלו תיפגע בעצמה. למה? מילה, מה זה מילה? מילה זה ברית. איך אתה אומר על הברית מילה? מה אתה אומר ברית? מילה. איך קוראים לברית? מילה. מפה אתה לומד שמה שאדם מוציא מהפה שלו זה ברית. אם הוא הוציא מילה, זה ברית מילה. זהו. ואם הוא לא עומד בברית מילה, מה הפגם הכי גדול בתורה? ברית מילה. והברית מילה, מי שפגום בה, מה כתוב עליו? הרבי אהרון רטה, מה כותב? שכל נכסיו ונפשו בדמו מתמוטטים. ואני אמרתי לאלי, אלי שדע לך, אני פעם שמעתי מהרב שאני מאוד אוהב, שמי שהמילה שלו לא מילה, הוא שובר את הברית עם השם במילה שלו והוא נשבר. הוא יישבר. אמר לי, איך יישבר? רונן ארקדי גיידמק. זה במלחמת לבנון השנייה, הוציא את כל הצפון, שם אותם בדרום. זה שם עשרות מיליונים ביום להכיל צפון, שם אותם בדרום. זה ארקדי, רונן. אמרתי לו, לא יודע, אני מאמין, אני כמה הייתי רחוק. אמרתי לו, אני מאמין שמה שאמר הרב ליאור קדוש. לא עברו כמה חודשים, ארקדי גיידמק פשט רגל. ארקדי גיידמק נעצר, מתו, נשק בצרפת, בלגן, נעלם מהכדור, נעלם מהמפה. כאילו ולא היה ארקדי. על מילה שהוא לא עמד בה. ותראו מה כותב אורחות צדיקים. המידה הזאת מגונה מאוד אצל העולם שאין אדם קיים בעניין שלו. כשהוא אומר היום דבר ומתחרט למחר ואינו עומד בדיבורו. אומר אורחות צדיקים, אצל הקדוש ברוך הוא יש דבר מגונה ושנוע ביותר. שאדם בעולם כבר לא קיים, אין לו עניין בעולם, הוא כלום. הוא לא נחשב. מי הוא? כשהוא אומר היום דבר, הוא אומר לך דבר היום. אחי, תבוא מחר האוטו שלך. תבוא מחר, שלך, שמור שלך, נגמר. אמר? אתה אומר לו, מילה הזאת מילה אומר לך. מה, אתה לא מכיר אותי? תעתי לך מילה חלס. אתה אומר לו, אני אעשה מסמך. שעה, אני צריך מסמך, אומר, אתה מבייש אותי? אני צריך מסמך? הפה שלי זה מסמך. הלשון שלי זה חתימה. מילה, אני אומר. ואתה אומר לו, אבל תקשיב, אני חם על האוטו, אני חם על האוטו. כפרה עליך, תן לי מילה. אומר לך עוד שתי מילים, אני אומר לך, אני אחזור, ותיזהר. תעתי לך מילה, זה מתגרזן, אומר לך, גרזן.
אתה בטוח, כי המחיר סגל מחיר טוב, עוד השווה 200, אמרתי לך 150, אמרתי לך 150. הוא אומר, חרס בנאמו, יבוא מחר, יביא לי 300 מילה. עכשיו הוא גם רועד לך ומדבר איתך כמו איזה אל פצ'ינו. הוא בטוח שהוא יד ימינו של פלוני על מרמוני. ואתה עוד פעם, אתה כזה בקטע כזה, הוא אומר, אני מאמין בך, אם אמרת, אמרת, ברור, אמר לך. שאל בכל העיר מי אני. איזה מי אני, נוכל. לא משנה, אומר לך, מילה זה מילה. אומר אורחות צדיקים, ולמחר אינו עומד בדיבורו. אומר אורחות צדיקים, הוא חוזר בו מחר, אומר לה, שמע, אני לא עונה לו בטלפון, או שמחרטט אותו, שאומר לו, שמע, עזוב, לא, מילה לא מילה. אומר אורחות צדיקים, אין לו עניין בעולם הבן אדם הזה. אין לו מילה. זה לא יעשו איתו עסקים, זה לא יחשיבו אותו, זה לא יכבדו אותו, זה לא יאהבו אותו, זה יזלזלו בו, כי המילה שלו זה לא מילה. אתה מתחרט? פתאום החלטת לא למחור? אני מספר לכם משהו קטן לסוף, בחיים לא אשכח את זה. יש לי בן אדם בקרוב אליי. נתן מילה לזוג הורים מצרפת עם 5 ילדים. לא, תקשיבו, כל החיים, תקשיבו טוב. זה קחו את הקטן הזה, שווה כל השיעור פה לזכור את זה. לא אשכח בחיים שלי, בחיים אני לא אשכח. אנשים קרובים אליי, נתנו מילה לזוג צרפתי עם 5 ילדים, באו מצרפת. אמר לו, הבית שלי שלך. אמר לו, בוא נסגור חוזה. אמר לו, אין צורך לחוזה. תקשיב לי מה אני אומר לך. הבית שלך. אמר לו, טוב, בוא נסגור חוזה. אמר לו, תקשיב מה אני אומר לך, תן לי חודש, חודשיים, אני רק סדר את העניין של זה שלי, הבית שלך. הוא אומר לו, אני יכול להביא את הילדים לארץ? אני יכול להעלות אותם? אני יכול להגיד אשתי, חלה, זה הבית לצלם לה? אמר, מה זה צלם לה? תישן פה שלך. סגר איתו ב-1.78, 1,780,000. לא הוריד את המודעה מיד 2 של הבית. לא הוריד. חיכו לה חודשיים שיגמרו, היה לו איזה בעיה, מה שהיה צריך לסדר אותה, נתן לו מילה. קיבל טלפון מיד 2. שלום, שלום. בקשר לבית ברחוב פלוני אלמוני בחדרה. אמר לו, כן? זה אקטואלי? הוא בא להגיד לו, לא. יצר המס, לא? אמר לו, תראה, תלוי. אמר לו, תלוי במה? אמר לו, תלוי במה שתלוי. תלוי. אמר לו, במה? אמר לו, בכמה פפילינוס. תציע לי על הגירטוס. חיידקיטוס שכמוך. אמר לו, אני יכול לבוא לראות את הבית? אמר לו, שמע, תבוא תראה. בא, ראה את הבית, הוא אמר, מה אני? ננסה, מה אכפת לי? 1,780,000 כבר יש לי. מה אכפת לי? נזרוק לו איזה מחיר. אמר לו, 2-1. אמר לו, 2-1. 2 סגרנו? ראה שהוא חם. אמר לו, אני, כבר יש לי 2. אתה רוצה 2-1 כך. אמר לו, 2-1, אני מדבר עם אשתי, אני הביא יום אחד את אשתו, אשתו בא, אמרת לו, קח את הבית, קח את הבית, נציאה. הוא מספר לי, סגרתי חוזה ב-2-1. מה אני עושה עם הצרפתי? כאילו, הוא מספר לי, מה עשה עם הצרפתי? מה אני עושה עם הצרפתי? לא, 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 לא. אתה כפר עליך, הלכת הנוכלות עד הסוף, כפר עליך, אתה. אתה לקחת את הנוכלות, יעני, תמות נפשים בלי אשתי, עד עד הסוף, כפר. אתה אין לך באמצע, אתה אני רואה כפר עליך. אבל אתה... בוא נברח. בוא נברח. השאיר הודעת אס-אמס לצרפתי, אמר לו, בלב כבד ובלב שבור. בלב עזוב, עם סמיילים של לב נשבר ונדכה, אלוקים.
אמר לו, איני יכול למכור לך את הבית מטעמים אישיים, ובזתה, ותתתה, ותתתה. הוא מסכן התבאס, התבאס, ובסוף גילה גם שהוא מכר את הבית ב-2.1. רבותיי, אותו בחור שלא עמד במילה שלו, היום חייב 2-3 מיליון שקל בריבית, נפל באימורים. אין לו בית לחיות בו. אין לו בית. הוא חי בסחירות כמו כלב. נפל באימורים. הוא חייב היום 2-3 מיליון שקל. אומר אורחות צדיקים, למה? כי אתה אין לך מילה. איבד הבית. אין לו בית. הלך הכסף בטקסס הולדם. רק גניות שם 500,000. מה שנשאר לו היום זה 4 ז'יטונים. אין לו בית. הוא חייב 2-3 מיליון שקל בריבית. אומר אורחות צדיקים, תלמדו שדה עוזיהו למה. כי המילה שלך זה לא מילה. ואם אין לך מילה, אתה כבר לא נחשב בעולם, אתה כלום. אתה איבד את העניין. רוצה את המילה מהפה? תעמוד בה. תעמוד בה. תעמוד בה. סנבר אותו. תבין, אם אתה עוד המילה שלך, הקדוש ברוך הוא יהיה לך עזר לעמוד בה. אני כמה פעמים מבטח נשים, אני בא להזכרה של הבן שלך, ולא יכולתי לבוא. הבטחתי לה. אמרתי, אם אני לא בא, תצטער. אני, הקדוש ברוך הוא עדי. שבע אני אצלה, ההזכרה במושב התנחי, התנחים באפולה, ליד אפולה. שבע ההזכרה, אני מאחר מגיע בשבע ועשרה. יש לי שיעור באשדוד ב8:30. אני דורש 25-30 דקות, יעני כמה זה בשעון כבר, 7:40? מי מספיק משם לאפולה? מאפולה לאשדוד? הגעתי לאשדוד בשבול בשעון. לא אשכח את זה בחיים שלי, אמא שאיבדה חיילת. באחד המושבים ליד אפולה. היא בטח תראה את השיעור הזה, היא מארצות הברית. התחתנה פעם שנייה, גרה באמריקה. לא זוכר באיזה מקום. הבת שלה קיבלה את המחלה בעודה בצבא. היא הזמינה אותי למושבים שם, התענכים, בצפון. מחר אני שם. אני לא אשכח, באתי לאיזה יישוב, היו קצינים, היו מגעיות, היא אנשי צבא. דרשתי, דרשתי, ועוד לא אמרתי, אני אעשה את קטן, נגיד, אני אעשה את ידי חובה. דרשתי, לא פחדתי, חצי שעה, כאילו יש לי את כל הזמן בעולם. והקדוש ברוך הוא שם אותי באשדוד בול בזמן. למה? אתה את המילה? ואתה רוצה לעמוד בה? אני אעזור. כי אתה רוצה לעמוד בה. אל תבטיח מה שאתה לא יכול לקיים. ואם הבטחת, אל תתחרט. כי אם התחרטת, איבדת העניין בעולם. בסדר, צדיקים? התחזקנו קצת? התחזקנו, שתבח שם אנשים למעלה, אתם מתחרטות על כל השטויות שעשיתם? מתחרטות אחרי השיעור? לא, לא עשיתם כאן, לא עשיתם, ודאי שלא עשיתם. ודאי לי שזה לא עשיתם, אבל אני אומר, גם אם נגיד בקטנה עשיתם. התחרטות? התחרטות, איזה כן אני שומע, לא לצעוק, לא לצעוק, לא לצעוק. אחים שלי פה למעט, מתחרטים? מתחרטים, מה כפרה עליך, אתה יודע לך, אתה רואה צרוף, אתה קלעתי אותך, אתה. איזה מתוק אתה. זהו זיהו, ברוכים תהיו קהל קדוש. שיהיה לנו המשך שבוע מבורך וטוב. נהניתי איתכם. מי ייתן השיעור הזה יתקיים בנו. וכל אשר נעשה נצליח. אני כאן מודה, מכאן מודה לקדוש ברוך הוא על זה שזיכה אותי לדרוש מולכם שבשבילי זה תחיית המתים. כל שיעור זה לקום מחדש, להחיות את הנפש, להתרגש, להתחדש, באמת לשמוח. אין יותר שמחה מהשיעור תורה. בשבילי באופן אישי השיעור תורה מחיה אותי. השם יזכה אתכם לכל הטוב שבעולם. מי זה מארגן הערב פה? מי זה מארגן הערב? איפה? מי זה מארגן הערב? לא, מי זה מארגן? מי זה מארגן? אני ארגנתי את השולחן הזה. מי מארגן? הקדוש ברוך הוא יברך את מארגן הערב בכל הברכות שבתורה צחי סבן. שבעזרת השם, בזכות השיעור הזה, השנה נהיה בחופה שלו. ובעזרת השם נראה אותו בחופתו בקדושה ובתארה. עם אישה צדיקה שתעשה רצונו ותהיה מבוטלת אליו. שתעשה לו כבוד ובאמת יחיה איתו לשם שמיים באהבה עד 120, אמן ואמן.
קהל קדוש, מושב קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה. כל אשר תעשו, תצליחו. מי שרוצה לקבל את השיעור הזה כשייצא, או להיות מותקן, אנחנו באשקלון פה יום השבוע, ובעוד מושבים קרובים פה, שבוע הבא ממש. מי שרוצה לדעת איפה נהיה, מתי נהיה, שעות, תאריכים, לרשום טלפון, לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. 050-63-222-63. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות. ברך את אבי בן בובה לבריאות. בריאות ל? אבי בן בובה. אבי בן בובה, רפואה וחיים אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אתה אלוקנו, אתה זוקף את הכפופים, נותן כוחות לעייפים, בורא כל העולם, באהבה שולח את השמחה לכל הילדים, שומע את כאב הבודדים, מלך העולם. יודע כל נפש שומע בשקט תפילה, ואין כמוהו אין. מלך העולם אתה אין, ואין עוד מלבדך. חזק אותי לעד בדרכך באהבה גדולה. מלך העולם אתה אין, ואין חזק אותי לעד בדרכך באמונה שלמה, כי אתה בליבי ואתה בתוכי ושומע בשקט תפילה, ואין כמוהו אין. מלך העולם אתה אל, ואין עוד מלבדך. חזק אותי לעד בדרכך באהבה גדולה. מלך העולם אתה אל, ואין עוד מלבדך. חזק אותי לעד באמונה, באהבה גדולה, כי אתה בליבי ואתה בתוכי לעולם. ללילה, לילה, לילה, ללילה, ללילה.